פרשת השבוע, פרשת וילך, שבוע לפני יום כיפור, בין כסל לעשור. אומר הרי הקדוש, יש סגולה לכל עם ישראל, יכולים לתקן את כל העוונות בשבוע אחד. כל יום כנגד יום. אדם שחוזר בתשובה ביום ראשון, כמו שצריך, מידות טובות, מאדם לחברו, מאדם לקונו, הוא מתקן את כל ימי הראשון של כל השנים של ימי חייו. יום שני אותו דבר, יום שלישי אותו דבר, שבת אותו דבר. השבת הזאת שומעת שבת וילך, שבת שבה יהודי ששומר שבת, הוא זוכר לתקן את כל השבתות של כל ימי חייו. כזו סגולה לא קיימת בשום מקום בעולם, רק אצל הרי הקדוש, שמגלה סודות כאלה. לכן, כל אחד ואחד ישתדל לקבל שבת כמו שצריך, לענג את השבת כמו שצריך, ובעזרת השם, תזכו ונזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה, לגמר חתימה טובה לכל עם ישראל. שבת, שלום ומבורך.